בין עם כנביא יקום וכארי יתנשא. כל מה שבעם אומר על כוונות של שינוי אחרון, מה השם הפך לו את זה. פסוק דומה לו כתוב, קרא שכב כארי וכנביא מי יקימנו. כאן ארי, כאן לוי, ראשי משנה את הפירוש. אומר ראשי דבר מפתיע, הן עם כנביא יקום, כשהם עומדים בשנתם שחרית, הם מתגברים כנביא וכארי לחטוף את המצוות, ללבוש טלית, לקרוא את שמע ולהניח תפילין. לחטוף, זה המושג שרוצים לייחס לעם ישראל? זה החשיבות של עם ישראל, חוטפים? ולגמר, כשמדברים על אריה ועל לוי, הרבה שאומר אחרת, קרא שכב כארי וכלבי, אז אומר ראשי, כתרגומו, ינוח ישווה בתקוף, כאריה וכלתה, לברכות ותזעזע אמת. איך אומר ראשי? יתיישבו בעצם בחוב ובגבורה, ולא תהיה מלכות בעולם שתוכל לזעזע אותם. שום מלכות בעולם לא יכולה על עם ישראל. אבל מתי? כארי וכלבי. אם יקומו אותם הצעירים בחשק לחטוף את המצוות, עוד מסכת, עוד דף. זהו כוח וגבורה שאנו מתיישבים בארץ ישראל. קמים לחטוף את המצוות, להתעטף בציצית, בטלית, ולקרוא שמע פירושו של דבר, לקרוא שמע של הקורבנות בהתחלה. לא לבוא, לקום מאוחר ולבוא להודו, אלא לחטוף, לקום מוקדם. ואז מניחים תפילין, ואז מפיינים כדבעי מתון מתון. אם עושים את הדברים בלחטוף, לא בעצלות, לא צריכים לעורר אותם לקום, לא צריכים לומר פעמיים שלוש קומו וקומו וקומו לתפילה, אלא לעורר אותם פעם אחת. הם קמים בזריזות וחוטפים את המצוות. שימו לב, זה המעלה שלכם, זו החשיבות שלכם, וזה הגדלות שלכם, שמחנכים אתכם לא להיות עצלים, להיזרז במצוות. וכשמתחילים לחטוף, אז הוא מעלה חשובה. כשאדם חוטף, מראה על רעבון, מראה על צמאון, מראה על חשק, מראה על רצון. כשהגאון ראש הישיבה שלכם התחיל לטפל ולהרים, ללמד אותה וללמוד רוב הש"ס, אני אמרתי לו, אני לא מסופק אם תצליח אתה כל כך הרבה לתת להם. ואתם יודעים, כשנלחמתי אתכם, נלחמתי אתכם, לא ידעתם. אז לא רק סתם למדתם, אלא למדתם את זה בצורה יסודית, עד שראויים מבחינה עם תשובות נכונות, לקחת נערים קטנים ולתת להם ללמוד גמרות, דפים, דפים, גמרות, גמרות. וזה הסדר הרגיל. מי למד מה שהם עושים מחבר למה שהעם יודע? עושים במחתרת, לובשים עוד, לומדים עוד כמה דפים, עוד כמה גמרות, עוד כמה ש"סים, עוד כמה סעיפים עושים, ואתה אומר לכם ברכה, תמשיכו בדרך הזאת. אין דבר שחרית על מיוחד הזה. ואני לא יודע אם יש רבנים היום בארץ כמותכם שמקיעים בחצי ש"ס. אתם ראויים, אשריכם ואשרי חלקכם שמסרתם את הילדים שלכם בפיקדון במקום קדוש כזה, שהופכים אותם לתפארת עם ישראל. קרם שכב כארי ומי יקרנו. זכות התורה שאתם לומדים, זכות החטיפה של המצוות שאתם לומדים, אז יישא השם פניו אליך ויברך אתכם, ותעלו ותצליחו. ויברכה השם, גם מתאים, לא רק יברכה בלימוד תורה, גם בישמריך. אנחנו בטוחים בדבר הזה, כי אם אנחנו עושים את החטיפה במצוות, אז בישמריך יש. עלו והצליחו, יהיו גדולים בתורה, גדולים ביראת שמיים, גדולים במורה הוראה, ונזכה כולנו לראות בפרי משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. אני רוצה לברך את כבוד ראש הישיבה, אני יודע כמה הוא טורח,
גרוע מהם, ממש כרחם אב רבנים, מטפל בכם כמו שאבא מטפל בבנו. אני רוצה לברך אותו שם השם איתו לו כוח, לו גבורה, עוז ואומץ, ימשיך הלאה להגדיל תורה ולהגירה, ומתחיל ברעיון של הש"ס המוקלט, נמצא הלאה עוד כמה רעיונות נפלאים. אם עד היום עשה את זה בהקלטה, ש"ס מוקלט בתוך פייפ, היום יש לו ש"סים מיוחדים, הנמצאים כאן חיים וקיימים. תאריכו ימים ותצליחו עדי עד, ובזכות זה נזכה שיבוא משיח לקרן במהרה בימינו, אמן.